שלום רון פרוסור, שגריר ישראל באום בניו יורק. שלום רב. שמענו את החשש של האימהות, שהוא באמת מאוד מובן מבחינתן. מה מבחינתך נחשב, יחשב הצלחה של המהלך הזה, של המשפחות? אני חושב שהמהלך של המשפחות שמדברות הקהילה הבינלאומית נוגע לליבם של אנשים ברחבי העולם, מכיוון שמדובר על התופעה שאנחנו רואים אותה היום בניגריה, בחרם, אנחנו רואים את זה בעיראק, שבחודים נחטפים. בגדול העולם צריכים להיות מודע לעניין, ויש הזדהות יותר גדולה לסוגיה הזו, ובכלל, שאימהות מדברות, וזה היה מאוד מרגש לשמוע אותה, זה מדבר לכולנו, זה נוגע ללב, ובמצב הזה זה אחד מהדברים הנוספים שאפשר לעשות, ואני מאוד מקווה שזה יועיל ובאמת יסתייע בהחזרת הבנים הביתה. אבל אני רוצה לשאול אותך, כי יש פה איזשהו פער. מצד אחד אומרים הרבה פעמים בישראל על האום בכלל ועל מועצת זכויות האדם בפרט, כמה היא בעיקר גוף לא כל כך אוהד את ישראל, וכמה היא הרבה פעמים לא רלוונטית, או גוף שכבר קצת פס מן העולם. אז בעצם, למה משקיעים כל כך הרבה מאמצים בניסיון להכרה או לאיזושהי פעולה מצד גוף שאנחנו כבר לא כל כך מחשיבים בעצמנו? עכשיו, א' זה נכון, צריך להתקף את האמירה הזו, המועצה לזכויות אדם, שאחת שהיושבי ראש בסוריה ולוב בעבר, זה כמו למנות את ג'ק המרטש להיות אחראי על סקוטלנד יארד. יש פה באמת גבול לכל תעלול. צד שני, מדובר על בעצם פנייה לקהילה הבינלאומית, ולהשמיע את הדברים שלהם ברחבי כל העולם. אז כן, צריך להילחם על המבנים האלה, לשנות באמת את הצורה ואת כמות ההצבעות. לדוגמה, ב-2013, הצבעות נגד ישראל, וזה 13 הצבעות נגד ישראל שמגנים את ישראל רק פעם אחת נגד סוריה. חבר'ה, זה לא רציני. אבל המקום עצמו והזירה הבינלאומית והבמה הבינלאומית, במה שמדינת ישראל חייבת להיות בה, חייבת להיות נוכחת, להגיד את דברנו, להתבייש בשום דבר במשפחת העמים. אתה בעצמך הזכרת קודם את מה שקורה בניגריה, את מה שקורה בעיראק. איזה סיכוי במרכאות יש לנו מול כאלה אינסידנטים טרגיים של מאות אנשים, לא של שלושה נערים? סיכוי קטן בסופו של דבר מדינת ישראל וביטחונה של מדינת ישראל ואזרחיה נכון. את ישראל, ואנחנו נעשה את הטוב ביותר בעצמנו, אבל כל תוספת שולית, גם אם הסיכוי הוא קטן ביותר, צריך לעשות הכל כדי לנסות להגיע לסיכוי אפילו הקטן ביותר, כדי לעורר מישהו שיאפשר לנו לקבל עוד איזה פיסת מידע ולהחזיר את הבנים הביתה, ולכן כל מאמץ בנושא הזה יבורך. כן, היו דיווחים כאן בארץ שכל מיני גורמים רשמיים בישראל ניסו לשכנע את המשפחות לא לעשות את הנסיעה הזאת, לא לדבר לעולם בשלב הזה. לדעתך המהלך הזה היה נחוץ בסופו של דבר, בסיכום היום הזה? אני חושב שכן, לסיבות שהסברתי קודם, צריך לעשות כל מאמץ, והזירה הבינלאומית, כמו שאמרתי, גם אם הסיכוי הוא קטן, חייבים להיות נוכחים בה. וכמו שאמרתי קודם, אני מסתובב גם במסדרונות האומות המאוחדות, זקוף קומה וגאה, במי אני מייצג ומה אני מייצג, במשפחת העמים. אין לנו למה להתבייש בשום דבר, אנחנו אבל צריכים להגיד בצורה מאוד מאוד ברורה ותקיפה לפעמים. רבותיי, כל ניסיון לפייס גורמי טרור, ארגוני טרור, לא יוביל לשום דבר, אלא ירחיב את התופעה. התשלום משלמים לספק ישראל לרעיונות של ממשלת פוד בין פתח לבין ארגון טרור שנקרא חמאס. אנחנו חייבים להיות מאוד ברורים בעניין הזה, וככל שתהליכים בעולם, כולל בעירה, מתרחשים לפנינו ובאפריקה, אני חושב שיש הבנה טובה יותר לאתגרים שמדינת ישראל מתמודדת איתם. שגריר ישראל באום רון פרוסור, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה ולילה טוב.